ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם בני אליאב ואון בן פלד בני ראובן ויקומו לפני משה ויקהלו על משה ועל אהרון ואמרו עליהם רב לכם כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם ומדוע תתנשאו על קהל השם וישמע משה ויפול על פניו. אומר רש"י, קורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זאת? באמת שאחת הפרשיות הקשות שכל שנה כשקוראים מי שמתבונן בדבר ומסתכל זה פלאי פלאות, לא פלא פלאות, פלאות גדולות. קורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זאת? אנחנו מדברים פה באנשים דור דעה, אלה אנשים שראו את קריאת הים, ראו את מתן תורה שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית והם קיבלו, כולם ויחרד כל העם מאוד, כולם ראו אנוכי השם אלוהיך, כולם שמעו מפי הגבורה אנוכי ולא יהיה לך, איך לך באמת טיפשות גדולה מזו? וקורח שפיקח היה מרה לשטות זו. יש, אני חושב שהתירוץ הכי טוב, וזה הפשט, הפשט האמיתי. רואים כמה הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. שבן אדם מעסיק את עצמו במה שאין לו יותר ממה שהוא מעסיק את עצמו במה שיש לו. רש"י אומר, ויקח קורח, לקח את עצמו לצד אחד. לקח את עצמו לצד אחד. כשיש, אומרים שחכם מסתכל תמיד על החצי המלא. חצי כוס מלאה. זה לא יודע למה, לא יודע למה זה חכם. למה הוא מסתכל שיש לו רק חצי מלא, חצי ריק? יש לו מלא. מי אמר שצריך להיות שם יותר? מי אמר שצריך להיות מלא שהוא מסתכל על החצי הריק? אם הוא מסתכל על החצי הריק, הוא אומר, יש לי פה רק חצי. אבל יש לי חצי. זאת אומרת, כשאתה מסתכל על החצי הריק, אתה אומר, לי יש חצי. יש לך מלא, למה תסתכל על החצי בכלל? יש. זה החכם, וקורח לקח את עצמו לצד אחד, הוא לקח את עצמו רק לצד שאין לו, לא על הצד שיש לו. זה הטענה שהייתה על קורח, ויקח קורח. וזה דבר שצריך לכל אדם, לכל אדם באשר הוא, שאדם תמיד יעורר את עצמו להסתכל על מה שיש לו, לא על מה שאין לו. אדם ישמח את עצמו במה שיש לו. וכשאדם עסוק במה שיש לו, והוא מודה לקדוש ברוך הוא במה שיש לו, אז הוא רואה שיש לו, לא חסר על מה להודות לקדוש ברוך הוא על מה שיש. ומה שמגיע לבן אדם, אדם צריך לדעת, שבן עזאי אומר, במקומך ישיבוך, ומשלך ייתנו לך, ואין אדם נוגע ומוכן לחברו אפילו כמלוא נימה. אדם לא נוגע במה ששייך לחברו, במה ששייך לשני, אדם לא ייגע. מה ששלך, שלך. מה שלא שלך, גם אם תרדוף אחרי זה, יברח ממך. לכן אומר רבי נשחי, המצורע היה מגלח את כל השיער שלו. ביום שהיה נטהר, היה מגלח את כל שיערו. למה? אז הוא אומר, בגלל שהמצורע, למה בא לו הצרעת? הוא היה מדבר לשון הרע. למה מדברים לשון הרע? למה הוא מנתח את השני לנתחים, עושה לו ניתוחים? כי הוא לקח לי, הוא עשה לי, הוא גנב לי, הוא ככה, והוא ככה, והוא עלול לקחת לי, והוא עלול, והוא יעשה. מי אומר לך שהוא יעשה? הגמרא אומרת בבבא בתרא, בסוף פרק ראשון, שכל שערה יש לה יניקה מגומה בפני עצמה. ואם שערה הייתה יונקת מהגומה של חברתה, בן אדם היה מתעבר במקום. אין כזה דבר ששתי שערות יונקות מגומה אחת. כל הגוף? אין כזה דבר, בראש. בכל הגוף. או בראש. כל שערו של האדם, כל השערות, כל שערה יש לה יניקה ממקום אחד. אין שערה, גם אם אתה רואה שהן קרובות אחת לשנייה, הן לא יונקות מגומה אחת. הן משתי גומות. אומרים למצורע ביום שהוא נטהר שילך ויגלח את כל השיער ויראה ככה עכשיו כשזה מגולח אז קל לראות את הגומות אז תסתכל תראה שיש כל כך הרבה גומות ואין שערה שאין שתי שערות שיונקות מגומה אחת ככה גם האדם היה צריך לדעת ולקחת מוסר השכל לעצמו לדעת שאין גומות אין מישהו שלקח לך ומישהו שחפר לך אין, אומרים שרב חיים קניבסקי אף פעם לא רץ לאוטובוס כי הוא אומר כתוב במקומך יושיבוך אז המקום שלי, איפה שאני צריך לשבת, זה כבר כתוב בשמיים. אם אני צריך לשבת על הכיסא באוטובוס הזה, אז יעקמו את האוטובוס. ואם אני לא צריך לשבת, אז גם אם אני ארוץ, אני לא אספיק. במקומך, יושיבוך. ומשלך, ייתנו לך. היה יהודי בבני ברק, נפטר לפני כמה שנים, שהיה ניצול שואה, וכשהוא עלה לארץ,
והתחילו לשלם, הגרמנים הארורים התחילו לשלם את הפיצויים על מה שהיו שם האנשים, אז כל אחד קיבל לפי... היה אדם שעבד במחלות כפייה, אדם שנהיה בעל נכה, השם ישמור, כל אחד קיבל לפי, לפי הדרגה שלו. אז אנשים אמרו לו, אתה היית שם במחנות, תגיד שאתה נפגעת, תגיד. והוא אמר להם, אני לא רוצה לשקר על, בשביל לקבל כסף, אני לא רוצה לשקר. מה שמגיע לי אני אקבל. ומדי פעם הם היו עושים לו תזכורת, בני המשפחה, תראה, הם מתחילים לשלם. אתה תגיד שאתה נפגעת, ואתה, כאילו תגדיל ותקבל. אמר, אני, מה שמגיע לי אני אקבל, אני לא רוצה. לא, תגיד. מדי פעם עושים לו תזכורות. פעם קרה שצלצלו אליו מהמוקד, מהמקום שבאמת צריכים לשלם לו. והוא חשב שזה עוד פעם בני המשפחה שלו. והוא שמע את זה, מיד צעק עליהם, תפסיקו לבלבל עם הראש, אני לא רוצה כלום, לא רוצה, תפסיקו לשגע אותי. הם, המוקדן שם שומע אותו, ישר רשם לעצמו, זה חולה נפש. אם הוא יצא מהמחנות חולה נפש, צריך לקבל פיצויים מלאים. אתה רואה מה זה בן אדם? הוא בא עליך, כתוב, כל הברכות האלה הורדפוך וישיגוך. מה שמגיע לבן אדם, זה רודף אחריו וישיג אותו. מה שלא מגיע לבן אדם, זה לא יעזור, זה לא ירדוף אחריך ולא ישיג אותך. וזה, וצדיק באמונתו יחיה, צריך להשריש את האמונה הזאת בלב, לדעת. וזה לא, זה לא קשור. מה שמגיע לי, תעשה ככה ותעשה ככה ותעשה ככה. שום ככה ושום ככה. ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, אומרים, והיה השם מבטחו. ברוך הגבר, יש אדם שהוא בוטח בקדוש ברוך הוא. אבל יש לו גם כן כל מיני רעיונות לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם. אז ודאי, אני בוטח בך. אבל יש לי כמה אופציות כדי שתדע איך לשלוח לי את מה שאני צריך. א', ב', ג', ד', יש לו מא' ועד ת', כ"ב אותיות התורה, עם המנצפח, עם עוד חמש אופציות. ברוך הגבר אומרים, אשר יבטח בהשם, ולא רק שהוא בוטח בהשם, והיה השם מבטחו, גם המבטח שלי זה אתה, ריבונו של עולם. אין לי, אני לא נותן לך רעיונות איך לשלוח לי את מה שאני צריך, איך לפתור לי את הבעיות שלי. אתה. רק אתה תפתור לי את הבעיות. ויקח קורח, אומרים, הבעיה של קורח הייתה שהוא חשב שכל אחד לוקח לעצמו. כל אחד יכול לסדר לעצמו דברים. ברגע שבן אדם חי בידיעה כזאת או במחשבה כזאת, זה יכול לסדר וזה יכול לקחת וחוטפים לי ולוקחים. אז באמת, אז הוא מיד יבוא ויחלוק ויאסוף. והשם ישמור, תראה מה זה לדיראון העולם, הוא נזכר. ובני קורח לא מתו, כל הזמן מזכירים את הדבר הזה ויקח קורח, פרשה זו יפה נדרשת. אבל אם אדם היה יודע מה שמגיע לי לשמח את עצמו ומה שיש לו, אז לא היה מגיע לכל מה שקורה. רבי אברהם פלאצ'י, הבן של רבי חיים פלאצ'י אומר, לקח את עצמו לצד אחד, ויקח קורח. אומר, המדרש אומר, ויקח קורח בן יצהר. אז המדרש דורש, יצהר זה לשון שמן, יצהריך. קורח, המדרש אומר, כל הלילה עשה שם דברי ליצנות. עשה צחוקים ממשה רבנו. אמר מה, תראו מה זה, אמר לנו, נענע אותנו כמו לולב, תראו מה עשה לנו, איך גילח אותנו, עשה לנו ראש דלת, נהייתי כולי, מה זה יש? מאיפה הוא, כן, מאיפה הוא בדע את זה מליבו? המדרש אומר שדברי תורה זה כמו כוס של שמן מלא. כוס שמן מלא. כל דבר ליצנות שאתה מכניס, יוצא כנגד טיפה של שמן. השמן מוצף, המים הם נכנסים לכוס. כל דבר ליצנות יצא כנגד זה דבר תורה. אז הוא אומר, קורח לקח את עצמו לצד אחד, הוא לא לקח מוסר השכל מהיצהר, מהשמן. עשית ליצנות ואתה לא יודע שכל ליצנות שאתה עושה, התורה שלך לא תעזור לך. בדרך כלל התורה מגינה על האדם. אבל ברגע שאתה עושה ליצנות, אז יוצא תורה, ואם יוצא תורה, מה נשאר? לא יישאר משהו שיגן עליו, וזה באמת קרה. ויש עוד דבר, כתוב שהזית, זית רענן יפה פרי תואר. השמן, הוא יוצא מהזית רק אחרי הקטישה. בלי קטישה לא יצא שמן, יהיה זית יפה יפה. אם אין לך, לא תכתוש אותו, שמן לא יצא בחלומות הלילה. לדעת שכמה שאתה חושב שאתה סובל, אבל מזה יצא שמן. קורח, המדרש אומר שהוא אמר, למה ראה קורח לחלוק על משה? אמר, מה עשה אותי סבלן? עשה אותי כתף, כמו שכתוב, כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו? מה עשה אותי כתף פה? מישהו סובל,
אחר כמה שהוא סובל יותר, כמה שקודשים אותו יותר, אבל מזה יצא טוב, יצא מזה שמן מזוקק. אז זה הוא אומר, לקח את עצמו לצד אחד, הוא לא זכר, שהפוך, ככל שאתה סובל יותר, אז קוטש אותו יותר, אז הקטישה מולידה שמן. יש עוד פירוש, המדרש אומר שם, הממשיך, שקורח לא ראה פרשת פרה אדומה. מה העניין שקורח לא ראה פרשת? אמר, אני סבלן ולא ראה פרשה, ולא ראה פרה אדומה. המדרש אומר, כתוב, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. ענב מאוד, אומר רש"י, סבלן. ענב, אנחנו אומרים, לא מחשיב את עצמו, שום דבר, בטלן, כך, שפל. והאיש משה, בזה בדרך אגב אומרים, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. וקורח אמר, ומדוע תתנשאו על קהל השם? זאת אומרת שמשה, ביחס לקורח, קורח מחשיב אותו גבוה. אבל משה הוא ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. זאת אומרת שהגובה של משה הוא שווה לפני האדמה. וקורח אומר שמשה יותר גבוה. אז שלפעמים את קורח למטה, שזה יהיה באמת שווה, שמשה יהיה קצת יותר גבוה ממך. כן, אתה... שהוא יצדק. כן, אז זה מה שאתה אמרת. אז זה היה העונש, שתפתח האדמה את פיה ותבלע אותו. אבל משה, כתוב ש... שלמה המלך לא השיג את הטעמים של פרה אדומה, אפילו שויחכם מכל האדם. אבל הוא לא השיג את הטעם של פרה אדומה. מי כן השיג? משה רבנו, לך אני מגלה ולא מגלה לאף אחד. משה זכה לטעם של פרה אדומה רק בגלל שהוא היה כזה סבלן. קורח אומר, מה עשו אותי סבלן? מה עשו אותי? אדוני, אדרבה, בגלל שאתה תנמיך את עצמך, ובגלל שאתה תשפיל את עצמך, זה יגביע אותך שאתה תשיג יותר השגות. אז זאת אומרת שמי שמנמיך את עצמו, זה לא השפלה. הפוך, השפלתי זו הגבעתי. ולהפך, הגבעתי זו השפלתי. זה קורח לא ראה פרשת פרה אדומה. כתוב שקורח אמר, ויאמר משה אל קורח, המעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם, עדת ישראל להקריב אתכם אליו, לעבוד את עבודת משכן השם ולעמוד לפני העדה לשרתם, ויקרב אותך ואת כל אחיך בני לוי איתך, וביקשתם גם כהונה. משה אומר לקורח, מה נאבד לך שאתה מחפש גם כהונה? למה? כתוב שאהרון היה מחלה בנושאיו. מי שהוא, השם ישמור, חושב דבר לא טוב, או עושה איזו התנהגות לא טובה, הוא לא ראוי לקחת את המסע של אהרון. אהרון היה מחלה. אז למה? לכן, למה להרוג? לכן, כבני קהת, הם היו מועטים. אהרון היה, מי אדוני, מי שלא ראוי, לא נוגע. זה תביעה כלפיהם. עכשיו, הגמרא אומרת, שלכהנים היה רופא מיוחד, היה צריך רופא של חולי מעין. למה? בגלל שהכהנים קודם כל הולכים יחפים גם בחורף. נמצאים בבית המקדש, הולכים יחפים. בבית המקדש הם אוכלים בשר צלי ולא שותים יין. בדרך כלל כששותים יין עם הבשר, אז זה קצת, לא יודע מה, מערבב שם, זה מבריא את הגוף, עוזר לעיכול. אבל אוכלים בשר צלי ולא שותים יין, אז זה הורס להם שם את המערכות. אז היה צריך רופא מיוחד, ככה הגמרא אומרת. אז אומר לו משה רבנו, המעט מכם, כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם להקריב ולעבוד לעבוד את עבודת משכן השם. לא מספיק לכם שאתם מעט בזה שאתם נושאים את הארון. גם ביקשתם גם כהונה, מה אתה רוצה גם קלקול מעיים שאתה לא חסר לך? אומר לו קורח, זה לפני כן, ויאמרו עליהם, רב לכם, ככל העדה כולם קדושים, ובתוכם השם, ומדוע תתנשאו על קהל השם? הטענה של קורח הייתה, כתוב, הגמרא אומרת בקידושין, למשנה, שמי שבא לישא כהנת, כהן שבא לישא אישה, אז הוא צריך לבדוק ארבע אמהות. צריך לבדוק ארבע כיוונים, צריך לבדוק. למה? אז רש"י אומר שלא יישא פסול, שלא יש מפני הפסול, שלא יישא אישה פסולה לו, אישה פסולה לכהונה. תוספות מביאים שם מפני יוחסין שבכהונה. אישה יכולה להיות פסולה לכהונה? כן. אישה... התחללה לאמא למדורות, כאילו. היא התחללה, היא חללה. אבא שלה נשא גרושה והיא נולדה. נו, כהן אסור להתחתן עם חללה. מה זה? כהן אסור להתחתן עם חללה. אסור לא להתחתן עם חללה. יש אומרים שזה אחד, אתה מתקים כל הזמן. לא כולם. לא כולם, לא כולם. על כל פנים, הגמרא אומרת, צריך לבדוק, בודק בארבע אמהות. צריך לבדוק את האם חמותו, צריך לבדוק את אם אביה. ארבע אמהות הגמרא אומרת, שם התוספות מביאים מפני יוחסין שבכהונה.
יש משפחות שביוחסים שבכהונה זה משפחות מיוחדות שהן מקפידות לא להישא, לא להתחתן עם כל אחד. אז משה אומר לו קורח למשה, כל העדה כולם קדושים. מה העניין שאתם מצד אחד, זה עוד דבר ששכחתי, בכהונה אז מקפידים מאוד על יוחסים. אבל במלוכה, הגמרא אומרת ביומה שלא מעמידים פרנס על הציבור, אלא אם כן יש מאחוריו קופה של שרצים. זאת אומרת שיש לו איזה משהו שם לא בסדר, כדי שלא תזוח דעתו עליו. אם הוא יבוא ויתגאה, אדוני, אדוני, תסתכל אחורה, עשה רוורס ותראה מה אתה מתגאה. לא, סבא שלך היה כזה וכזה. ככה הוא לא יתגאה. אז אומר לו קורח למשה, רגע, למה אתה לוקח את המלוכה? למה אתה לוקח את הכהונה? רב לכם. כי כל העדה כולם קדושים, כולם מיוחסים, כולם שמעו מפי הגברה, אנוכי ולא יהיה לך. ובתוכם השם. הגמרא אומרת שאין הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, אלא על משפחות מיוחסות שבישראל. אז כולם שמעו מפי גבורה אנוכי ולא יהיה לך, כולם תאורים פה, כי הוא בתוכם השם. מה תגיד? שאתם הכי מיוחסים, יותר מכולם. אז אם אתם הכי מיוחסים, אז למה תתנסו על קהל השם? למה אתה מבקש מלוכה? אם אתה לוקח כהונה, אז למה אתה לוקח מלוכה? הרי במלוכה, אז לא צריך שתהיה הכי מיוחס. צריך שיהיה לך מאחורה איזה, מה, איזה שרץ מאחורה. אם יש לך שרץ, אז למה כהונה? זה לא, זה סותר אחד את השני. ואש יצאה מאת השם, ותאכל את החמישים ומאתיים איש מקריבה כתורת. ואש יצאה מאת השם. אצל נדב ואביהו כתוב, ותצא אש מלפני השם. למה אצל נדב ואביהו כתוב ותצא אש מלפני השם? ופה כתוב ואש יצאה מאת השם. מה הייתה הפגיעה של קורח? קורח פגע בכבודו של משה. זה פגיעה בכבוד תלמיד חכם. הגמרא אומרת, משה ואהרון, אבל הוא כפר כאילו בזה שמשה העביר מפי הגבורה. הגמרא אומרת שרבי עקיבא דרש את השם אלוהיך תירא, את לרבות תלמידי החכמים. אז מאיפה לומדים שצריך לכבד תלמיד חכם? את השם, את השם אלוהיך תירא, את לרבות תלמיד חכם. ואש יצאה, הפסוק בא להסביר, אתה יודע מאש יצאה, למה האש יצאה? בגלל מאת השם, בגלל שהוא פגע פה בעת השם אלוהיך תירא. אבל אצל נדב ואביהו לא היה פגיעה בכבוד השם. מה הייתה הפגיעה? שהם הקריבו אש זרה לפני השם. אז שם כתוב, תצא אש, אתה יודע למה? כי הם הביאו אש לפני השם. אז שם הפסוק גם כן הסביר. זה לא פגיעה בכבוד תלמיד חכם, אבל זה בהקריבה מאש זרה. ורש"י מביא, שהוא פצתה האדמה את פיה ובלעה אותם, כתוב שמי שהיה, היה לו איזה חפץ, שהיה שייך לקורח או עדתו, אז הוא היה מתגלגל עד שהוא מגיע עד המקום של הבליעה. אז כתוב שאפילו מה... שאפילו מה... מה העניין במחת? כתוב שקשר אימה לבשר המת כמחת לבשר החי. זאת אומרת שהאדם שהוא מת, אז יש לו את הרימה, והרימה זה כמו מחת לבשר החי. אבל קורח הוא חי שמה, הוא לא מת, אז רימה אין, אבל צריך שיהיה משהו מקביל, למחת. תביאו לו שמה, אפילו למחת, תביאו לו שמה שידקור אותו. יעני, על חם, על חם. שלא... לא דמי, לא דמי. יש לגבי משה ואהרון, משה נולד אחרי שהחזיר אברהם את גרושתו. היא הייתה כהנת, נביאה הכהנת. כאילו יש בו איזה קופה של שרצים שהחזירו את גרושתו, זה היה לי בדאמת. גם זה בשלו. כן, זה היה לי בדאמת, לסתור את הטענה של קורח. לא, אני אומר כאילו, איך יצא באמת, אבל לפי האמת. כי משה במיוחד... זה לא אומר שזה שני... אתה רוצה לסתר שם. אפשר ליישב את זה. זה ודאי. כן, כן. כן, זה ודאי. מה ש... קורח לא צודק מהעיקר. לא, בעיקר הוא לא צודק כי זה לא קשור, אבל השם החליט. ברור. אבל אני אומר, גם פה זה יוצא טוב. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. יא, מי שם? זאת להביא.